בעזרת השם נתחיל לראות את את הקטע הראשון ממעשה מעבדת בת מלך. שלמעשה רבנו כידוע התחיל את כל הסיפורי מעשיות בסיפור הזה, והסיפור הזה כולל בתוכו למעשה את כל הליקוטי מהר"ן ואת כל התורות של רבנו. כשנראה כמה נקודות בהתחלת הסיפור, רבנו מתחיל את הסיפור, הוא אומר, מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת אחת, ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע אימה מאוד. פעם אחד היה מתווהג אימה ביחד באיזה יום, ונעשה ברוגז עליה, ונזרקה מפיו דיבור שלא טוב ייקח אותך. בלילה הלכה לחדרה, ובבוקר לא ידעו יחני, והיה אביה מצער מאוד, והלך לבקשה אנה ואנה. עמד השני למלכות מחמת שראה שהמלך מצטער מאוד, וביקש שיתנו לו משרת וסוס ומאות על הוצאות, והלך לבקשה. והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד עד שמצאה. אתה מספר איך ביקשה עד שמצאה, והיה הולך אנה ואנה זמן רב, והיה מבקשה זמן רב מאוד וכולי. זה ההתחלה של התחלת הסיפור. יש פה כמה נקודות שצריך להתבונן בהם ולהעמיק בהם. הדבר ראשון, זה אולי בהמשך נדבר קצת על זה, רבנו מציין שבכמה וכמה לשונות, הוא חוזר על כמה וכמה לשונות שהוא ביקש אותה הרבה זמן. מה זה העניין שרבנו כל כך מדגיש את זה? כי רבי נתן אומר שסיפורי מעשיות צריך ללמוד כמו גמרא עם רש"י ותוספות, לדי כל מילה. זה שיחה של רבי נתן ממעשה שהיה. למה רבנו כל כך הרבה חוזר של ארבע פעמים? היה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד, והיה הולך זמן רב, והיה מבקשה זמן רב מאוד. למה רבנו חוזר על זה? זה בפשט של התירוץ, על פי הפשט, רבנו אומר, תדעו לכם, זה הרבה זמן לוקח למצוא את הבת מלך. זה, אם זה בעניין של שידוך כפשוטו, ואם זה בעניין תיקון הנפש של האדם, זה צריך לעבור שיהיה לנו הרבה סבלנות. כי אחד הניסיונות, זה, בדרך הגאולה, אחד הניסיונות זה הסבלנות. הרמח"ל כותב שלפני הגאולה יהיה ניסיון מאוד גדול של סבלנות. מדוע? כי כבר מתחילים להרגיש את אור הגאולה מרחוק. מבחינת מרחוק נראה אליי השם. ומצד שני, פה בעולם הזה, כל הצמצומים רק הולכים ומתגברים. אז אדם כבר, לא, כבר רוצים זה, להשתחרר. אבל בעזרת השם זה המתן. הבינתן אומר, ההמתן זה הכתר. וכותב הלכות, הוא כותב, בתבילה של שבועות, לכוון על שיהיה לנו סבלנות. לסבול את כל השנה עד שבועות הבא. זאת השם, יבוא משיח, והכל יספר, אבל אם לא, זה הנקודה הזאת. אמרנו, אני אומר סברה, אפשר להתווכח עליה. עכשיו, סיפרו לי שיש ועדות בכל העולם, מה עושים עם החור באוזון? זה בעיה. עכשיו, מה זה האוזון? אתם יודעים מה זה האוזון? האוזון זה, סביב כדור הארץ הרי יש שכבת אוויר, מה שאנחנו קוראים לזה אטמוספירה. ויש כמה שכבות. השכבה האחרונה שמקיפה את כל האטמוספירה זה אוזון. עכשיו יש שם חור, אז מפחדים מה יהיה עוד 2,000, 3,000, 4,000 שנה, מה יהיה, אולי תיכנס יותר מדי קרינה לכדור הארץ. עכשיו, מאיפה זה נולד אצלהם, אנחנו לא יודעים, אבל אני אענה לכם מה השורש של הבעיה. סביב האטמוספירה של כדור הארץ יש אור מאוד מאוד גדול. הוא רוצה לפקוע ולהגיע כבר לכדור הארץ, הוא רוצה כבר להגיע אלינו. אז הוא, כנראה שהוא עושה חורים באוזון, הוא מתחיל לפקוע להגיע אלינו, זה האור של הגאולה. אז אנחנו מרגישים את זה, אבל בינתיים עוברים מה שעוברים. אז לכן רבנו אומר, לדעת, למצוא את הבת מלך, שזה הולך, אין זה הולך על זיווג, אין זה הולך על תיקון הנפש, ואין זה הולך על הבת מלך הכללית, שזה הגאולה. על כל אחד מהדברים האלה צריך הרבה סבלנות. עכשיו נתחיל לראות את הסיפור. רבנו אומר, יכול להיות שהחור באוזון זה גם שסתום שהחור שלנו לא... אחר כך. שהוא מוקלט, סליחה. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה מדבר. רבנו אומר שהמלך היו לו שישה בנים ובת, ורבנו מציין את החשיבות, את החיבה ואת השעשועים שהמלך היה משתעשע, אוהב מאוד ומחשיב מאוד את הבת.
ואם, כמו שרבי נתן אמר שצריך לדייק כל מילה, נשים לב. אבל הוא אומר, פעם אחת היה מתוועד עמה ביחד באיזה יום, ונשא ברוגז עליה, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. ההתבוננות הראשונה שצריך להתבונן פה, האם הבת עשתה משהו בשביל להרגיז את אבא שלה? בתוך הסיפור רבנו לא אומר שום דבר. הבת לא עשתה שום דבר בשביל להרגיז את אבא שלה. הלשון, ונעשה ברוגז עליה ונזרק מפיו הדיבור. עד כדי כך, מה קרה? וחוץ מזה, שאלה גם, למה המלך התרגז על הבת שלו? כמו שאמרנו, שרבנו מדגיש, לא היה פה שום דבר מצידה שהורד את הכעס. אבל רבנו, כדרכו, הקדושה מרמז פה רמז מאוד עמוק. הוא מרמז למעשה על סדר בריאת העולם. זה מה שכתוב במדרש רבה בבראשית, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. קצת להתבלב, מה הכוונה? ראה שהעולם לא יכול להתקיים, שיתף את מידת הרחמים, אבל לא התבטלה מידת הדין, התמתקה קצת, כן, אבל היא לא התבטלה. הרצון של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, זה לא התבטל. אז קצת להבין, קודם כל, מה זה מידת הדין? מה הכוונה ברא את העולם במידת הדין? ולמה הוא רצה לברוא את העולם במידת הדין? הקדוש ברוך הוא כולו טוב, הוא הטוב השלם. למה שהוא רוצה לברוא את העולם בדין? קודם כל, דין משמעותו למעשה, בעזרת השם קצת נראה אחר כך יותר בעומק של הדבר, אבל דין זה בעצם כל ההסתרה, כל הצמצום, כל הקשיים, כל ההתמודדויות שאדם מתמודד בעולם הזה, זה הכל כלול במה שנקרא עלה ברצונו לראות העולם במידת הדין. זה מידת הדין למעשה, כל מה שעובר עלינו. אין מצד איסורים שאדם עובר, איסורים נפשיים, גופניים, ממוניים, בחיים הפרטיים שלו, אין מצד גם כל מיני תאוות או מידות לא טובות שמתעוררות בתוך האדם. הכל כלול בעצם תחת המושג הזה שנקרא מידת הדין. ידוע, חז"ל כבר שאלו את השאלה. חז"ל שאלו את השאלה, למה באמת הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין? אז חז"ל אמרו שלא יהיה נעמא דכיסופא. המושג הזה שלא יהיה נעמא דכיסופא, כוונה בפשטות, זה בארמית, שלא יהיה לחם של בושה, שלא נתבייש לקבל שכר. ובאמת אנחנו לא, אנחנו מבינים באופן כללי את התשובה של חז"ל, אבל לא בעומק הדבר. מה שכתוב בספרים הקדושים זה שהמציאות, כלומר, כל העולם, כל נשמות ישראל יגיעו לתיקון שלהם, כי לא ידח ממנו נידח, ויהיה עילוי גדול מאוד לכל העולמות. ובסופו של דבר, כל מידת הדין וכל הרע וכל הצער יתבטל מן העולם לגמרי. זה המהלך שהקדוש ברוך הוא קבע בבריאת העולם, עוד לפני שהמהלך יצא לדרך. כבר נקבע שבעצם אנחנו נזכה כולם להגיע. שאלה איך, מה הדרכים, אבל כולם בסופו של דבר יגיעו לעולם הנצחי, לשכר הנצחי ולתענוג הנצחי. אבל מה שחז"ל אמרו, שלא יהיה נעמא דכיסופא, הכוונה שהתענוג והשמחה שתהיה לנצח נצחים היא במהות שונה לגמרי ממה שאילו לא היה, אילו לא היה כל מידת הדין. זאת אומרת, מידת הדין באמת ביחס, אם אנחנו מסתכלים, זה 6,000 שנה, יותר נכון 5,783 שנה, זה מספיק, זה יצאנו ידי חובה, זה בעזרת השם, אפשר לכתוב את התאריך, י' סיוון, י' סיוון, זהו, זה בעזרת השם, אנחנו מאמינים כל רגע שזה ייגמר. אבל אם אנחנו נסתכל ביחס לנצח, לאין סוף זמן, זה באמת זה פרק זמן מאוד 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 קצר, אבל הזמן הקצר הזה, שאדם עובר בעולם הזה, אין לשער איזה שלמות ועילוי של כל הנשמות, כל העולמות וכל התענוגים יהיו בגלל שאנחנו עברנו את, את, את המקום הזה. והיום אי אפשר להבין את זה. כל מה שאנחנו יכולים זה להאמין בזה. אנחנו לא יכולים להאמין את זה. היום מישהו שאל אותי שאלה. אומר, תגיד, הקדוש ברוך הוא כל יכול? אמרתי לו, כן. הוא לא יכל לברוא את העולם שנקבל את כל התענוג הנצחי בלי כל זה? יקשה קושייה. אז אמרתי לו ככה, הוא שאל אותי אם הקדוש ברוך הוא כל יכול, ואז הוא שאל אותי, ואם תגיד שהוא כל יכול, הוא יוכל לברוא כזה דבר? אז אמרתי לו, תראה, אני אגיד לך מה התשובה. הקדוש ברוך הוא כל יכול, אז הוא יכול לברוא כל דבר. למה הוא ברא באופן כזה? זה תשובה שנקבל לעתיד לבוא.
כרגע אנחנו לא יודעים להגיד תשובה. פירוש הדבר שצריך להאמין שבוודאי הקדוש ברוך הוא עשה את המציאות, ברא את המציאות הכי שלמה בשבילנו, אף על פי שאנחנו לא מבינים את זה. כל הנקודה, אנחנו לא מבינים, כי אנחנו, כמו שאמרנו קודם, אנחנו לא אמורים כל דבר להבין. זה צריך קצת לקבל שבורא עולם לפחות קצת יותר חכב איתנו. קצת יותר חכב איתנו. יודע יותר טוב. זה הדבר. זה הכנעה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז בוודאי שאנחנו נסכים, בוודאי שלעתיד לבוא, אף אחד, לאף אחד לא יהיה קושייה. כולם יסכימו באמת שזה השלמות. אבל למה זה השלמות? עכשיו קשה לנו להבין את זה. אבל מה שאנחנו כן, זה אמונה. פה אנחנו צריכים להתחזק מאוד בנקודת האמונה. שבוודאי כל האיסורים וכל התלאות וכל הטלטולים, וכמה אנחנו מתלוננים ובוכים, כי העולם הזה נקרא עמק הבכה. עוברי בעמק הבכה. למה זה נקרא עמק הבכה? איך שהם מגיעים לפה מתחילים לבכות. הדבר הראשון שתילוק עושה, אז מי שראה פעם לידות, זה ישר בוכים. התילוק קודם כל, למה הוא בוכה? מה הסיבה שהוא בוכה? הוא התחיל להתנוצץ אצלו הבנה לאן הוא הגיע. הוא רק הבין לאן הוא הגיע, הוא מתחיל לבכות. הבכי הזה, אנחנו צריכים לתקן אותו אחר כך כל החיים, להפסיק לבכות, להגיד תודה. אז זה מה שרבנו אומר, שפעם אחת התוועד איתה, זה בעצם בריאת העולם. זה ששת ימי בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו במידת הדין עם כל היסורים. פה מתעוררת שאלה גדולה. אם אנחנו קוראים את המהלך של הסיפור של רבנו, אז רבנו אומר, מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת, ואותה בת הייתה חשובה בעיניו מאוד. ונשים לב, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד, והייתה חשובה בעיניו מאוד. ואחר כך הוא התוועד איתה ונשא ברוגז אליה. לפי המהלך שרבנו מתאר פה בסיפור, מתי היה הזמן שהיה מחבבה ביותר, היה משעשע עמה מאוד, הייתה חשובה בעיניו. לפי, מה קדם למה? שהייתה חשובה, חיבה גדולה, חשובה, משעשע עמה מאוד, או שפעם אחת התוועד איתה באיזה יום ונזרק מפי בדיבור. מה קדם למה? לפי מהלך הסיפור. ודאי שקדם שהיה מחבבה מאוד והיה משעשע מאוד, כי רבנו אומר, ואחר כך התוועד איתה פעם ביחד ונעשה ברוגז עליה. לפי מה שאמרנו, וזה כל, זה רבי נתן בליקוטי הלכות, וכל המפרשים, כולם מסבירים, וזה גם מאוד מובן, כי זה, כל המהלך מסתדר, שהתוועד איתה, זה למעשה בריאת העולם. אז אם כך, יוצא מפה, שהיה משהו שהוא קודם לבריאת העולם. כל מה שהוא אמר פה, רבנו אומר, היה מחבבה, משעשע, מחבב אותה ביותר, כל זה, לפי המהלך של הסיפור, זה לפני בריאת העולם. מה רבנו מתכוון? מה היה לפני בריאת העולם? מה אפשר להגיד שהיה חיבה, שעשועים וחשיבות שלפני בריאת העולם? אז זה לדעת שרבנו, כדרכו הקדושה, מרמז פה על דברים מאוד מאוד עמוקים. הסיפור המעשיות זה כולל את כל סודות הבריאה. ופה רבנו מרמז פה על דבר מאוד עמוק. ובאמת, היה מציאות של נשמות ישראל קודם הבריאה. אז צריך קצת להסביר, וגם להסביר, וגם להביא ראיות לזה. ידוע שחז"ל אומרים, ישראל עלו במחשבה תחילה. בעל התניא מדייק פה דיוק נפלא מאוד. ישראל עלו במחשבה תחילה. שואל בעל התניא, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מה היה כלי העבודה, מלאכה? איך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא? בדיבור, כתוב את זה מפורש, פרקי אבות, בעשרה מאמרות, ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. ודאי שזה בדיבור, גם אנחנו רואים בפרשת בראשית, מה כתוב? ואומר אלוקים יהי אור, ויהי אור, ואומר אלוקים יהי רקיע, מבדיל בין מים למים, ויהי רקיע, וכן הלאה. עשרה מאמרות. עכשיו, לפי זה, אומר בעל התניא, מה שחז"ל אומרים, ישראל עלו במחשבה תחילה, בוא נשאל שאלה, מה קודם? מחשבה או דיבור? בוודאי שמחשבה. מה אדם מדבר? אדם מדבר את מה שהוא קודם חשב. ודאי שהסדר הוא שאדם קודם חושב, אחר כך מדבר. למרות שבדור שלנו מנסים להפוך את זה. זה לדבר בלי לחשוב. יש כזה דבר, דבר לחשוב. אבל זה לא הדיבור הנכון. זה לא הדיבור המתוקן. אנחנו משתדלים. אבל מישהו אמר לי, תשמע, רוב השיחות היום...
אנשים לא חושבים מה שהם מדברים. מדברים רק אחר כך, לפעמים רק אחר כך הם מקשיבים לעצמם או מקליטים את עצמם כדי שיבינו מה בכלל הם דיברו. מה ידע, תראה, צריך לחפש בכל דבר נקודה טובה. כל דבר. יש מדרגה מאוד גבוהה שבאמת, זה המדרגה שעם ישראל היה במתן תורה. נעשה ונשמע. אז איך תעשה אם לא שמעת? אלא יש מדרגה של האדם הופך להיות מרכבה לשכינה, ואז הוא עושה ומדבר, ואחר כך הוא מבין מה הוא עשה ומה הוא מדבר. יש כזה, זה מדרגה מאוד גבוהה. הדור שלנו מאוד מתגעגע למדרגה הזאת, לכן מקפידים לא לחשוב על מה שהם מדברים. אז זה ראיה אחת שהיה מציאות של נשמות ישראל לפני בריאת העולם, מה שבעל התניא כותב. דבר נוסף, יש בספר של רבנו האר"י הקדוש, שלמעשה הוא יסוד של כל תורת הסוד. זה כמו התורה שבכתב של כל תורת הסוד, כי הכל נכתב על פיו והכל נעשה על פי הספר הזה. זה נקרא העץ חיים, הספר הגדול של רבנו האר"י, ששם יש את כל תורת הסוד. ורבנו האר"י מתחיל את זה בסדר בריאת העולם. איך היה על פי הסוד סדר בריאת העולם. עכשיו הדברים ידועים, זאת אומרת בפשטות, אנחנו לא מבינים את עומקם, אבל דברים ידועים. בתחילת הכל, הלשון של רבנו האר"י, בתחילת הכל היה אור אין סוף ממלא כל המציאות, עלה ברצונו לברוא את הבריאה, צמצם את האור לצדדים, נוצר חלל, ובתוך החלל נבראו כל העולמות. זה כך מתחיל רבנו האר"י הקדוש את הספר. ודאי שהדברים מאוד מאוד עמוקים, אבל זה פשט הלשון. אחד מגדולי המפרשים של העץ חיים, בעל הסולם, הוא שואל פה שאלה. הוא אומר, לפני בריאת העולם, איך אנחנו מתבוננים מה היה קודם הבריאה? מה אנחנו יכולים לדבר על קודם שהיה בריאת העולם? אז ידוע, זה לשון הזוהר הקדוש, על זה נאמר לית מחשבה תפיסה בכלל. זאת אומרת, אין שום אפשרות להתבונן מה היה קודם בריאת העולם. ומה עומק הדברים שאין אפשרות להתבונן? זה לא מצד שזה סוד, זה יותר עמוק מסוד שאנחנו לא יודעים אותו, אלא המחשבה האנושית זה לא יכולה להתבונן במציאות שהיא לא בגדרי המחשבה האנושית. נסביר קצת את הכוונה של הדברים. הרי מאיפה יש לאדם כוח ויכולת לחשוב? איך אדם בעצם חושב? מאיפה זה בא? אנחנו אומרים את זה בתפילת 18 בעצם. הקדוש ברוך הוא ברא את הנשמות, ברא את אדם הראשון, הוא ברא אותו בקומתו, בצביונו, הוא היה בן 20 כשהוא נברא, אדם הראשון, הוא כבר היה חכם, הוא היה חכם גדול מאוד. רבנו האר"י אומר שהוא נברא עם דעת יותר גדולה, לפני שהוא חטא, דעת יותר גדולה משהיה למשה רבנו שהוא קיבל את התורה. וכל כך היה במקום, הוא נברא במקום גבוה. עכשיו, כל המחשבה הזאת, בוודאי שכל כוח המחשבה, הקדוש ברוך הוא ברא. עכשיו, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא, הכוח המחשבה הוא בעצם מוגבל, ברוך השם, אפשר להשיג הרבה, אבל הוא מוגבל בכללים שבעצם הם מובנים בתוך המחשבה שלנו. ואנחנו בטבעיות גם חושבים את דרך הכללים האלה. לדוגמה, יש כמה כללים יסודיים שבעצם תמיד נמצאים במחשבה שלנו. לכל מציאות יש סיבה שיצרה אותה, שזה נקרא סיבה ותולדה, או סיבה ומסובב. זאת אומרת, אם אנחנו נראה כדור מתגלגל, באופן טבעי כל אחד מאיתנו יודע שיש מישהו שגלגל את הכדור. ביד, ברגע, זה כבר לא משנה. אבל ודאי שהיה מישהו שגלגל את הכדור. לא יכול להיות שיש תופעה במציאות שאין לה סיבה. זה נקרא העיקרון של הסיבה והתולדה. במאמר ממש מוסגר, במשפט אחד, לפני כ-100 שנה, בתוך המדע הגיעו לאיזו תופעות שלא הבינו אותן, אז אמרו, הם לא לפי החוק של הסיבה והמסובב. הם טענו את זה. זה תחום במדע שנקרא תורת הקוונטים. אז יש היה כזה תופעה. אז אמרו, אז באו ורצו, במקום שתגיד, בסדר, תגיד, אני לא יודע להסביר את זה. לא, אז, זה, אז לא, לא היה להם כל כך נוח. אז הם אמרו, זה אקראי וזה לא עובד לפי חוק הסיבה והמסובב. הלכו
הלכו לאלברט איינשטיין ואמרו לו את התיאוריה הזאת, אז זה מה שהוא אמר על זה, אז הוא אמר ככה, במדע זה ידוע, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא לא משחק בקוביה, זה לא פעם ככה ופעם ככה, הכל עובד לפי חוקים של סיבה ומסובב, ובאמת המחשבה שלנו רק יכולה לחשוב, כל דבר שרוצים לבנות היא פועלת לפי זה. דבר נוסף, יש רצף של זמן, זאת אומרת, על כל מאורע אנחנו יכולים לשאול מה היה קודם ומה היה לפני. להגיד שדברים, ננסה לחשוב על מאורעות שלא נמצאים בזמן. המחשבה ישר נכנסת לבלבול ולדמיון. דבר נוסף, המציאות מחולקת לפרטים. 1, 2, 3, יש פה קוביות, כמה קוביות יש פה. ואנחנו לא יכולים לחשוב שיש מציאות של אין סוף קוביות. אדם, תגיד לי מיליארד בחזקת מיליארד בחזקת מיליארד, אין לי בעיה. רק אל תגיד שיש פה מצב אינסופי. למה? המחשבה לא יכולה לחשוב משהו שהוא הוא בלי גבולות. זאת אומרת, לכל דבר צריך להיות גבול, המחשבה יכולה לחשוב בו. ברגע שפרצנו את הגבולות של מספר, של זמן, של כמות, המחשבה שלנו בנויה באופן כזה שאי אפשר לחשוב בזה. הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכול לברוא לנו אחרת את המחשבה, שכן נוכל לחשוב בצורה אחרת, אבל הוא לא ברא, הוא ברא אותנו עם כללים. למה הקדמנו את כל זה? להגיד יסוד מאוד גדול, כי כל הקושייה של בעל הסולם היא בנויה על הדבר הזה. מה שהיה קודם הבריאה, הוא לא היה בגבול, הוא לא היה בזמן, הוא לא היה בסיבה ומסובב, אי אפשר לספור 1, 2, 3, אין פרטים, הכל, מה אנחנו יכולים להגיד, מה הדבר הכי פשוט שאנחנו יכולים להגיד, כדי להגדיר מקום שאנחנו לא יכולים לחשוב בו. אין סוף. אין סוף, זאת אומרת, אור אין סוף, אין סוף, כמובן שזה לא האור שלנו, אבל זה רק לשון בעצם להגיד, אנחנו מדברים על מציאות שאנחנו לא יכולים לדבר בה, להגדיר אותה. על הדבר הזה שעכשיו אמרנו, זה מה שהזוהר אומר, לית מחשבה תפיסה בך כלל. אין המחשבה תופסת ויכולה לחשוב במציאות שהייתה קודם התחלת התהליך של הבריאה, כמו שרבנו אריה הקדוש אומר. זה היסוד, זה היסודות. כל הספרים הקדושים כותבים את היסודות האלה, זה לא איזה חידוש, זה דברים מאוד ידועים הדברים האלה. על היסוד הזה שואל בעל הסולם קושייה עצומה. הוא אומר כך, הוא אומר, רבנו ארי התחיל את העץ חיים בלשון הזאת. בתחילת כל, זאת אומרת קודם הבריאה, היה אור אינסוף ממלא כל המציאות, עלה ברצונו לברוא את העולם, צמצם את האור לצדדים. בעל הסולם התמקד על המשפט הזה. בתחילת כל היה האור אינסוף ממלא כל המציאות. אומר בעל הסולם, כשאומרים אור אינסוף ממלא כל המציאות, על כמה פרטים אנחנו מדברים, או על כמה נושאים יש לנו במשפט הזה. שתיים. מה? שתיים. והם? אור אינסוף. לא, לא אור אינסוף. האור זה האינסוף. אבל למה? מה? מציאות. בדיוק. הרי, אומר, ברגע שאומר אור אינסוף ממלא כל המציאות, יש לנו כבר תיאור של שתי נושאים. אחד זה אור, ואחד משהו שמקבל את האור הזה. זה קר בלשון. מה היה יכול, בפשטות מה רבנו ארי יכל לכתוב? בתחילת הכל, הכל היה אור אינסוף. זהו. אחדות פשוטה, אין לי מה לדבר שם. אבל רבנו ארי לא כך כתב, אור אינסוף ממלא כל המציאות. אומר בעל הסולם, שרבנו ארי, כל דיבור שלו זה השכינה הקדושה דיברה. יש פה רמז לסוד מאוד מאוד גדול בנקודה הזאת שכתוב אור אינסוף כל המציאות. יש שתי תשובות לדבר, וזה בעצם זה תשובה אחת שמתחלקת לשתי ענפים. אבל אומר, בעל הסולם אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר, המציאות זה הכוונה לנשמות ישראל שהיו כלולות באינסוף, והיה מציאות מסוימת, ואין לנו שום ידיעה על המציאות הזאת. זאת אומרת, אין לנו מה לשאול על זה, אנחנו לא נבין בזה שום דבר. רק רבנו ארי, בדרך הרמז, רמז לנו, היה מציאות של נשמות ישראל. קודם הבריאה, קודם תחילת הבריאה, כלולות באור אינסוף, כלולות באור אינסוף, ואין לנו שום אפשרות להתבונן ולהבין את הדבר הזה. ככה כותב, זה החידוש המופלא מאוד של בעל הסולם, על הנקודה הזאת. אז אין לנו רשות, אבל מה לעשות שעם ישראל לא תמיד עושה רק מה שיש לו רשות. לפעמים אנחנו עושים גם דברים שאין לנו רשות לעשות, ורבי צדוק כותב
שבדורות האחרונים, ככה הוא כותב, חז"ל אמרו, שכתבו על הדור של העקבתא דמשיחא, אז אחד הדברים שחז"ל אמרו זה, בעקבתא דמשיחא חוצפה תסגי, החוצפה מאוד תגדל. זה עכשיו רק לפתוח את העיתון, זה כבר רואים. או אפילו לא צריך לפתוח את העיתון, ללכת 100 מטר ברחוב, זה כבר נתקלי בבחינה של חוצפה תסגי. אומר רבי צדוק, דבר נפלא, אומר, הוא גם בקדושה תהיה חוצפה תסגי. מה הכוונה? יהיה רשות לעסוק בדברים שאין לנו רשות. זה מבחינת חוצפת יסגי. כלומר, ההנהגה בעצם תפתח פתח להתבונן בדברים מאוד עמוקים. על הנקודה הזאת של האור אינסוף ממלא כל המציאות, יש לנו איזושהי התבוננות בזה. בעל הסולם בעצמו כותב את זה, ויש כמה מקומות שרבנו הארי גם כן כותב על הנקודה הזאת. וכמובן שהכל בדרך של רמז באלמה. אבל מה אנחנו יכולים ללמוד, מה אנחנו יכולים לדעת על המציאות? קודם כל צריך לדעת שלמעשה החידוש הזה של בעל הסולם, זה מה שחז"ל אומרים, ישראל, כל יהודי הוא חלק אלוק ממעל. הנשמה האלוקית שבתוכנו זה חלק אלוק ממעל. חלק אלוק ממעל זה מהשורש הזה הפנימי והנסתר הזה שבעצם אור אינסוף מלא כל המציאות. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, אומר הבעל הסולם דבר נפלא מאוד. הוא אומר, הבחינה שנקראת אור אינסוף מלא כל המציאות, שהיה לכל נשמה יהודית, ואנחנו לא מבינים את המציאות הזאת ואין לנו מה להתבונן במציאות הזאת, מה אנחנו כן יודעים? היה לה שלמות של כל מה שהיא הייתה צריכה, של חיות, שמחה, תענוג, עושר, כל הדברים הטובים, הייתה בשלמות בלי שום חסרון. מה שאין בעולם הזה. בעולם הזה אין מציאות כזאת שיהיה דבר שלם לגמרי, בלי שום צער, בלי שום חסרון, הכל שלם. השלמות הזאת, אנחנו יודעים שהיה שלמות כזאת, אבל אנחנו לא יכולים להבין את השלמות הזאת. רק מקבלים שהיה את הבחינה הזאת. לפי הדברים האלה, המושג בריאת העולם מקבל משמעות עמוקה וחדשה קצת. קצת חדשה. לא לגמרי, אבל קצת חדשה. מה זה בריאת העולם לפי זה? בריאת החסרון. ואיך זה נכנס בלשון? עולם מלשון העלם. פה נבראה מציאות חדשה שעכשיו אין את המציאות השלמה שהייתה קודם הבריאה. מה היה שמה? בפשוט בעל הסולם לא אומר משהו, הוא אומר היה שלמות. אבל ממה היה מורכבת השלמות? מה היה חלקי השלמות? אנחנו עדיין, בהמשך קצת נתבונן בזה, אבל בפשטות אנחנו לא, לכאורה אנחנו בפשטות לא יודעים. אבל רבנו הרי כן רומז את זה, ורבנו גם רומז את הנקודה הזאת, את הנקודה הזאת פה. הנקודה הראשונה להבין, בסדר, זה מה שהצדיקים הגדולים כותבים, זה מה שכתוב בספרים הקדושים. אנחנו ברוך השם יהודים תמימים, פשוטים, זה אמרתם לנו, מקבלים. זה גם, לכן גם התורה הזאת נקראת קבלה. אנחנו מקבלים בתמימות ובפשיטות. אבל למה היא נפקמינה? לדעת את זה. למה חשוב לדעת את הנקודה הזאת? אומר רבנו הרי הקדוש, זה חידוש מאוד מאוד גדול, מאוד יסודי. הוא אומר, כל חוויה, מחשבה, הרגשה, מציאות, שנשמה הייתה בה או חוותה אותה, לעולם לא נשכחת מהנשמה. זאת אומרת, אין כזה דבר שנשמה יהודית שוכחת משהו. הכל חקוק בתוכנו, אלא, אבל על המציאות הזאת, בוודאי שאנחנו לא יודעים כלום ולא זוכרים כלום. ולא רק על המציאות הזאת, אנחנו רואים שיש הרבה דברים, הרבה חוויות שחווינו, הרבה מחשבות שחשבנו, הרבה רגשות שהרגשנו, ומי זוכר אותם? אומר רבנו הרי, נכון שבתודעה, במודעות שלנו, אנחנו לא זוכרים אותם. אבל החקיקה והרשימו בנפש קיימת לעולם, של כל חוויה שאדם חווה. לכן, זה אחד הסיבות כמה חשוב לתקן את החוויות שאנחנו רואים פה בעולם הזה, כי הרב דסר בספר מכתב מיליה אומר, מה זה אחרי 120 שנה קוראים לאדם לדין? לא, שם זה לא צריך איזה, להביא לו הוכחות, ראיות. פשוט מסירים את המסך, הוא ברגע אחד רואה את כל המציאות שלו, האדם. ברגע אחד אדם רואה את כל המציאות שלו. ככה הרב דסר כותב בספר מכתב אליהו.
אם חס ושלום אדם הולך בדרך מאוד מנוגדת לקדושה, זה אי אפשר בכלל להבין את הזעזוע שפתאום הכל נפתח לו. אז אבל, הכל פנים אומר רבנו אריה הקדוש, כל דבר אנחנו זוכרים. זאת אומרת שבעומק הנשמה שלנו אנחנו גם זוכרים אור אינסוף ממלא כל המציאות, את השלמות הזאת. זאת אומרת, קיים בתוכנו, המציאות הזאת של השלמות היא קיימת בתוכנו. כמובן, עמוק מאוד מאוד בתוך הנשמה שלנו הדבר הזה, אבל צריך לדעת, זה קיים הדבר הזה. הקיום הזה, זה שזה קיים, יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה, וכמעט כל המציאות של הדור שלנו הולכת על הנקודה הזאת. מה הכוונה? אנחנו רואים שהתהליך הכי משמעותי, הכי עמוק, הכי חשוב בדור שלנו, באמת זה התשובה. כמו שהזכרנו את זה כמה פעמים, שבערך שליש מהיהודים במדינת ישראל, קרוב לשליש, אולי קצת פחות, אבל זה הסדר גודל, חוזרים בתשובה. כל השידורים וזה, זה לא באמת האמת. כמו שעכשיו היו הפגנות, אז בכל הפגנה סגרו רובעים שלמים בתל אביב על 25 מפגינים. דרך היה היחס זה. אז זה דרך היצרה, לעשות הרבה רעשים, כמו המלאק. יריעה בתרועות שעם ישראל היו במדבר, להפחיד, לעשות רושם. הם חושבים שהם צועקים הרבה, הם פועלים משהו. אז אבל באמת התהליך האמיתי זה הנקודה של התשובה. עכשיו, אם נתבונן בתשובה, בדקתי, טוב, 2 מיליון יהודים שברוך השם חוזרים בתשובה, אי אפשר לבדוק על כולם, אבל עשיתי סטטיסטיקה. ושאלתי הרבה אנשים, תגידו לי, למה חזרתם בתשובה? איך חזרתם בתשובה? אני רוצה לגלות לכם סוד, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע איך הוא חזר בתשובה. גם כשאדם אומר, איך הוא חזר בתשובה, זה לא ההתחלה, זה הלבשה, זה הלבשה. על כל סיבה שאומרים למה לחזור בתשובה, אפשר לראות שבאותו מאורע היה 10 סיבות לא לחזור בתשובה, הפוך, לחוץ ולהקפיד. הרבה פעמים אני נזכר, כשמתבנת בדברים האלה, אני נזכר, יש לי ידי טוב, מן הסתם, לפחות בשם מכירים אותו, כי הוא קצת ידוע, אבל הוא סיפר לי, שהוא היה בדרך לאירופה, במטוס, בדרך לאירופה, לסגור עסקה שבעצם מתחילה לקרב אותו לחלום חייו. שאלתי אותו, מה היה חלום חייך? הוא אומר, איפה שגדלתי, חברתית, משפחתית, קהילתית, בעצם אני ידעתי מגיל צעיר שאני, היעד שלי, התיקון שלי בחיים, זה להיות מהסוחרים הכי גדולים באירופה, ו... כל הבעיה, בעיה מסחר, אדרבה, אפשר לעשות הרבה מצוות במסחר, יש חושן משפט. הבעיה שזה לא חומרים חוקיים, מה שהוא רצה להיות מהגדולים. הוא אמר לי, אני, אחרי זה, אני והחברים שלי, ברוך השם, הגענו, התקדמנו, השתפרנו, הוא היה מקצועי מאוד בדבר הזה, הוא סיפר לי, לפני כמה שנים, בא אליו זה, הוא היה צריך להפקיד את הדרכון שלו, היה צריך להפקיד את זה ברשויות, הוא רוצה לנסוע לאומן, אז הוא השיג דרכון אחר. עכשיו, המשטרה מכירה אותו מהעבר שלו, באו לחפש אצלו דרכון. אז כשחיפשו אצלו בבית, הוא אמר לקצין משטרה, הוא אמר, אתה יודע איך אני מתבייש שבאת לחפש אצלי בבית את הדרכון? אז הוא אמר לו, למה? הוא אומר, מה אתה חושב שאני יחביא את הדרכון במקום שאתה תוכל למצוא אותו? הוא הריזיק את עצמו כל כך מקצועי, הוא אמר לקצין האחראי על זה, אבל ביישת אותי, עצם העובדה שאתה בא לחפש אצלי, זאת אומרת, יש לך איזו סברה שאתה תוכל למצוא אותו, אתה מבייש אותי בזה, אתה פוגע במקצועיות שלי, וזה לא מופרז, זה לא היה לשון גוזמה, זה טיפוס. עכשיו הוא נוסע לאירופה, וככה הוא סיפר לי. הוא אומר לי, במטוס באירופה, זה היה לפני 17-18 שנה, הוא אומר, במטוס באירופה, ברור לי שאני רוצה לחזור בתשובה. כל העניין שלי זה רק לחזור בתשובה. אומר, עכשיו, אבל מה אני עושה? פה מחכים אנשים שאם אני אבוא ואני אגיד להם שאני לא רוצה לסגור איתם את העסקה, כי אני רוצה לחזור בתשובה, אז מה שוודאי יקרבו אותי לתיקון הכללי שלי זה ודאי. הוא אמר לי, אחרי 3 ימים אפשר להגיד תיקון הכללי על הציוד שלי.
אמר לי. זה לא, אי אפשר להגיד כאלה תשובות. אבל ברוך השם, יהודי חכם, והקדוש ברוך הוא עוזר, הוא ירד בשדה תעופה, התקשר, אמר, תשמעו, קיבלתי שפעת וקלקול בטן מאוד חזק, אני עם 40 מעלות חום, אני לא יכול להישאר פה אפילו רגע אחד, אני חוזר לארץ ואני אהיה אתכם בקשר. טוב, זה הבינו, אפילו אלה הבינו אותם. חזר לארץ, חזר בתשובה, ברוך השם, 6-7 ילדים יש להם, עכשיו אני לא זוכר. אז הרבה פעמים דיברנו, אמרתי לו, מה קרה לך במטוס? נפלת על הראש? באמת, עם מחשבות כאלה, אחרי אתה בונה את כל החיים שלך ביד, בתכלית, מעמד, ממון, הכל, אתה בונה את כל החיים שלך. פתאום אתה עוזב את הכל וחוזר בתשובה אחרי שאתה עובד על זה כל כך הרבה שנים? אמרתי לו, אם הייתי שם והיית שואל אותי, אני הייתי מפנה אותך לפסיכולוג, לקחת כדורי הרגעה, זה משהו נפשי עבר עליך. אבל באמת, על כל אחד זה עבר הדבר הזה. באמת, מה זה הכוח הזה? מאיפה אדם מקבל כוח? וכולנו יודעים כמה העולם הזה מפתה, וכמה ניסיונות והסתרות וקשיים יש, ורואים, וברוך השם, כן ירבו, רואים, כל הזמן, ואדם קם בבוקר, ומצד שני, כל העולם הזה מחכה לו, ורוצה וקורא לו, והוא אומר, לא רוצה, אני רוצה ללכת ללמוד תורה, אני רוצה ללכת לשחרית. ואיפה הכוח הזה נובע? אומר רבנו אריה הקדוש, דבר נפלא מאוד. כל זה נובע ניצוץ אחד מהמציאות, אור אין סוף ממלא את כל המציאות, ניצוץ אחד הגיע ללב של האדם היהודי, אנחנו לא יודעים מה קרה שם. אנחנו לא מבינים מה קרה שם. האדם יודע, אני רוצה רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא לא יודע למה. האדם לא יכול להסביר את זה. היה פה הסיפור מאוד יפה, זה היה בערך לפני 3 שנים. מישהו נקרא לזה בלשון עדינה מאוד מהמשוגעים של תל אביב. משוגע חיובי, יש גם משוגעים חיובים. אז אין שום חללית שהוא לא אמרי בה. החלום ילדות שלו היה להיות אסטרונאוט. לא קיבלו אותו למחלקה למדעי האסטרונומיה, אז הוא אמר בסדר, אז לא צריך. אז יש חומרים שיותר בקלות אפשר לעלות. במקום ללמוד את כל 10 שנים, איך להמריא בחללית, יש כל מיני חומרים, ברגע אחד אתה ממריא. אז הוא היה בשיא החלליות האלה. זה יהודי שסיפר לי, אנחנו בקשר, היום היה לנו שיחה ארוכה. הוא אומר לי, יום אחד בבוקר, זה היה 3:30-4 לפנות בוקר, הרגליים לא היו על הקרקע שלו, הוא הלך אבל לא על הקרקע. הוא אומר, 3:30-4 לפנות בוקר, אני מרגיש, אני רק חייב ללכת להתפלל. הוא אומר, אני מרגיש כאלה כיסופים ללכת להתפלל, אני לא יכולתי לעצור את עצמי. אז היה שם איזה בכנסת, הוא הלך, אז הגבאי שגר לי, אחרי לבית כנסת גר ליד, הוא אומר, ב-4 בוא לפנות בוקר, אני, מרוב שיגעון, אני עומד מתחת לחלון שלו ואני צועק לו, אז שלומי, אתה ער? הוא אומר, 2 צעקות, הוא פתח את החלון. הוא אומר, מה אתה רוצה, להיכנס לבית כנסת? הוא אומר לו, כן. הוא בא, פתר לו את הבית כנסת, הוא אומר, ישבתי רק אמרתי תהילים בבחיות. מה זה? זה, כל זה, השור של הכל, זה המציאות שנקראת אור אין סוף ממלא את כל המציאות, מזכירים לנו, מזכירים לנשמה את המציאות הזאת. ברגע שמזכירים לנו את הנשמה, אין שום מציאות של הסיטרה אחת שיכולה למנוע מאדם לרוץ כל עוד רוחו בו, אלא לא משנה מה, לתפוס מצווה, לא משנה מה, להגיד תהילים, להתבודד, ללמוד תורה, רק תחבר אותי, תקשר אותי. אז למה אחר כך הניסיונות מתגברים? כי מעלימים את הניצוץ הזה. כי אם באמת לא היו מעלימים אותו, היום כל הדור היה מתחיל את הסדר יום שלו ואת עבודת השם שלו מרבי שמעון בר יוחאי אחרי 13 שנה במערה. משם מתחילים הכוונה, לא שואפים לשם. היום יהודי מתחיל ממדרגת רבי שמעון בר יוחאי, עד שזהו, נכלל באינסוף. אז לכן מעלימים את הנקודה הזאת בתוכנו, כי אחרת מי יעבוד את הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עובד את עצמו כביכול. כי אנחנו בוודאי שנעשה את הכל, שזה מאיר בתוכנו. אבל כשצריך לבדות את הנשמות, הקדוש ברוך הוא שולח את הניצוץ הזה. בסוף פרשת בהר, זה בשתי מקומות, בפרשת בהר, יש שם דיני עבד עברי. אז התורה מצווה תמיד לשחרר את העבד העברי. אחרי 7 שנים, או אחרי היובל. אז רש"י כותב שם בשתי מקומות,
רש"י כותב בשתי מקומות. כשקונים עבד, כותבים שטר על העבד. אם הבדין למשל מוכרים עבד, אז לאדון יש שטר שהעבד הזה קנוי לו. בהלכות העבד, אז יש שטר על העבד. אז הרש"י כותב, והקדוש ברוך הוא ציווה תמיד לשחרר את העבד. או, כמו שאמרנו, אחרי 7 שנים, או בשנת היובל. אבל תמיד משחררים. אז רש"י כותב, למה משחררים את העבד? הקדוש ברוך הוא אומר, שטרי קודם. זאת אומרת, יש לך שטר עבדות על העבד, לי יש שטר לפניך. אז קודם כל הוא עבד שלי. אז לכן אני, בגלל שהשטר קודם, אז מותר לי להגיד לך, לצוות עליך שתשחרר אותו. למה, בפשט, מה זאת אומרת שטרי קודם? הם היו עבדים במצרים, אני שחררתי אותם, מאז הם עבדיי, אז הם עבדים שלי. ככה כתוב גם, כי עבדיי הם. זה הפירוש הפשוט, הפירוש בעומק, רבי נתן כותב, עבדות, מה השורש של המושג עבדות? שאדם הופך להיות עבד ליצר הרע. כי באמת רבנו אומר, שאדם הולך אחרי תאוות, אחרי מידות לא טובות, בעצם, לפי האמת, אדם נהיה עבד לתאוות ולמידות. הם מוליכות אותו, הם מפעילות את האדם, יודע, לא יודע, זה כבר לא משנה. אבל בעצם האדם הוא הופך להיות עבד לתאוות שלו. לכן אין בן חורים אלא זה שעוסק בתורה. כי באמת רק שמה הנשמה היהודית האמיתית, עצם הנשמה היהודית באה לידי ביטוי. ככה זה, התאוות ומידות לא טובות זה עבדות בעולם הזה. ואז, מה זה סוד השחרור של העבד העברי? מה הסוד שלו? שבעצם התורה אומרת לנו, יש שלב שכל העבדים השתחררו. זאת אומרת, כל נשמות ישראל השתחררו מהעבדות הזאת. איך? שטרי קודם. מה זה השטרי קודם? השטר של עבדות, זאת אומרת, זה בעצם הפנימיות של המושג שטר של עבדות, אדם התמכר לתאוות העולם הזה, לרצונות העולם הזה, דמיונות של העולם הזה. ברגע שהשטר שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא קודם, הוא קדום, משנים קדמוניות, מאורן סמון על כל המציאות, כמה שאדם ייפול בידי הסיטרא אחא, כמה שיתבע בידי הסיטרא אחא, שטרי קודם, הקדוש ברוך הוא שולח ניצוץ אחד מהשטר הזה. וזה אורן סמון על כל המציאות, באותו רגע יהודי, באותו רגע יוצא לחירות מיידית. מיד אדם משתחרר מהכל. וזה הסוד בעצם של הדור שלנו. אנחנו אומרים משהו בסברה שראיתי את זה קצת כתוב, אבל מאוד מאוד מסתבר שהדור שלנו יגלה את המושג של שטרי קודם יותר מכל הדורות בבחינה הזאת. כל הדור עכשיו זה, הוא חי על שטרי קודם, כי אחרת אם אין פה את העשיית הדשמיה הלא טבעית הזאת, אז בוודאי שזה, בוודאי שאנחנו ואילו לא יוצאנו ממצרים היינו אנחנו בנינו בני בנינו עבדים לפרעה. מצרים זה הדמיונות של העולם הזה. זה מה שכתוב בהגדה. וזה הסוד של שטרי קודם שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל. אז זה בחינה אחת לדעת. לפני שנים, יש בירושלים איזו אישה צדיקה מאוד, היא מטפלת, היא מאוד מבוגרת, מאוד, זה, מטפלת בהרבה בעיות של שלום בית, של משברים נפשיים וכן הלאה. לפני שנים, היה איזה מקרה, ככה הכרתי אותה דרך איזה מקרה שהכרתי, אז גם אם הם היו אצלה בטיפול, אז יצא לי לדבר איתה כמה פעמים בטלפון. אז פעם אחת היה מקרה מאוד קשה. אז שאלתי אותה, עכשיו היא שייכת לחסידות שברסלב והחסידות הזאת לא מסתדרים ביחד. היא אמרה לי, אני אישית אין לי שום בעיה, אבל החסידות שלנו לא מקבלים בברסלב. ואז שאלתי אותה, תגידי, המקרה הקשה הזה, את לא מתייאשת ממנו? אז היא אמרה, אני לא מתייאשת מאף יהודי. למה? שאלתי אותה, למה את לא מתייאשת מאף יהודי? היה לי דבר נפלא, היא אומרת, שורש הנשמה של האדם היהודי היא מעל הבריאה. מה זאת אומרת היא מעל הבריאה? יש לה כוח יותר מכל המשברים של העולם הזה. אז נשמה יהודית תמיד יכולה לצאת מהכל. אין משבר שנשמה יהודית לא יכולה לצאת ממנו. אין כזה דבר. העולם הזה לפעמים שובר. מכניס אותנו לכל מיני מצבים לא נעימים, כולנו מכירים את הדברים האלה. השורש שלנו הוא מעל הבריאה. מצד השורש שלנו, אין מציאות שאדם יהודי לא יכול לצאת ממנה. עצם הידיעה, אמרתי לה, אותה אישה, אמרתי לה, מעולם לא שמעתי פירוש כזה נפלא על מה שרבנו אמר שאין שום יוש בעולם כלל. עכשיו הבנתי מה שרבנו אמר, אין שום יוש בעולם כלל. עצם הידיעה והאמונה בנקודה הזאת
היא כבר מוציאה את האדם מרוב המשברים. רק לדעת את הנקודה הזאת ולהאמין שזה באמת כך. רק בידיעה הזאת כבר האדם יכול לצאת מרוב המשברים. אז זה צד אחד לראות את הדברים. זה צד אחד לראות את הדברים. רבנו ארי כותב עוד יסוד, עוד יסוד נפלא מאוד, והוא אומר, כאשר יש לך עולמות, מדרגות, ספירות, שאין לנו שום השגה בהם, אתה יכול לקבל איזושהי הבנה מהם, על פי מה? על פי המציאות שאתה נמצא בה. למה? איך זה קשור? אין סוף עולמות מעלינו. אז אומר רבנו ארי הקדוש, שכל עולם כולל בתוכו את כל מה שמתחתיו. העולם שלנו זה העולם האחרון. אז ממילא הוא כולל את כל המציאויות בתוכו ואת כל הבחינות שיש שם, שיש בכל העולמות. כי העליון תמיד כולל את התחתון והתחתון תמיד כולל את העליון. כמובן שצריך לדעת איך לפרש את זה, איך ללמוד את הדברים. אבל רבנו ארי אומר, תדע לך, מה שאתה עובר פה בעולם הזה, תכף נתבונן, איך מתבונן בזה, מה שאתה עובר פה, תדע לך שזה קיים למעלה, וזה נמשך מלמעלה הדבר הזה. רבנו ארי מאוד מעריך בזה. אחד הדברים שרבנו ארי בעצמו הרבה פעמים משתמש ביסוד לגבי העניין הזה, הוא אומר, מבשרי אחזה אלוקה. מה הכוונה מבשרי אחזה אלוקה? תלמד טוב את מבנה גוף האדם, תדע אין סוף סודות על העולמות הכי עליונים. למה? בצלמנו כדמותנו נושא אדם, מציאות האדם שורשה שם למעלה. יש מקום שרבנו מארי, שראיתי את זה מאוד השתוממתי, שרבנו מארי אומר ככה, יש בחינה שנקראת בעולמות העליונים ביותר שמעל הצילות, בלשון הקבלה זה נקרא אדם קדמון, שזה הרבה מעל עולם הצילות, שום דבר אנחנו לא מבינים מזה. כתוב שיש איזה אור שיוצא משם. עכשיו אומר רבנו ארי הקדוש, ואז הוא אומר, כך האור יוצא, כך האופי האור לצאת, ואומר, וקשה, זה לא מסתדר עם הראייה של האדם. עכשיו ראיתי את זה, אמרתי, כבוד הרב, בעיניים של אדם קדמון של אק, לא מסתדר לך משהו בראייה שלנו? מה זה צריך להסתדר? אחד לאחד? זה נמצא גבוה מעל גבוה מעל גבוה, כל כך גבוה? זה צריך להסתדר אחד לאחד שזה קושייה? מה אומר רבנו ארי? כן, ככה זה מדויק, אחד לאחד. זה, כל שערה צריכה, היא מדויקת בדיוק איך שזה מתנהל בכל העולמות, הדבר הזה. זה נקרא מבשרי אחזה אלוקה. הבעל שם טוב בא והוסיף לזה עוד רובד לכל הדברים האלה, לכל הבחינה הזאת, שזה למעשה היסוד של כל תורת החסידות. מנפשי אחזה אלוקה. זאת אומרת, כל העולמות, כל הספירות, כל הייחודים, כל ההשתלשלויות, כל התיקונים, הכל הכל איפה הוא מצטייר? יהודי. בתוך הנפש של האדם היהודי. וכמו שבגוף זה מדויק לגמרי, בנפש ודאי וודאי שזה מדויק לגמרי. כמעט, היסוד הזה, כמעט כל תורת החסידות בנויה על היסוד הזה. מנפשי איך זה אלוקה. ואז, אומר הבעל שם טוב, תתבונן. מה אתה מחפש בעולם הזה? מה? לא בשאלה איזה במבה אתה רוצה לאכול עכשיו, עם מילוי נוגעת, בלי מילוי נוגעת, לפעמים יש לי סוגיות שלמות עם הילדים. אז אמרתי, תראו, שאני לפני 20 שנה, עדיין עם הילדים, לפני 20 שנה, אני יודע שמביאים במבה, הולכים לסופר, יש מדף עם במבה, מביאים כמה אתם רוצים, 4-5, מביאים 4-5. אבל לא היה לי אף פעם סוגיה של 6-7 מיני במבה, בילוי כזה עם חלווה, בילוי כזה מתוק, חריף. אמרתי להם, מה אתם בלבלים לי את הראש? עכשיו כל פעם, מה שאני מביא, בדרך כלל הם רצו את הדבר השני. אז שאדם, שאמרנו, שאדם מתבונן מה הוא רוצה, לא הכוונה איזה סוג של במבה, או כמה קפה וסוכר לשים בכוס קפה. להתבונן בעומק הנפש מה אנחנו רוצים. למה אנחנו כמהים בעצם בעומק הנפש שלנו, ומזה נוכל ללמוד למעלה למעלה. אז אם ננסה להתבונן בזה, מה אדם בעצם רוצה בעולם הזה? ולא בהלבשה של במבה או קפה. כוונה, מה השורש של הרצון לבמבה?
מה השורש הפנימי. אז אם נשים לב, נשים לב, דבר שכל העולם מחפש ורוצה, אהבה. כולם רוצים אהבה. יהודים, גויים, ולא רק זה, אפילו של בעלי חיים אפשר לראות את זה. תראה איזה חיה המליט הגורים, ידוע שהכי מסוכן להתקרב אליה, בשעה שהגורים עוד הם קטנים. איזה מסירות נפש מוטבע בבריאה של, של אהבה והתקשרות. זה, זה דבר ידוע. דבר נוסף, אם נשים לב, אצל בני אדם, ובפרט אצל עם ישראל, כל אחד מאוד מאוד חשוב לו החשיבות שלו. לכל אחד חשוב מאוד החשיבות שלו. לכן המצווה לכבד את הזולת, כמה גופי תורה, כמה הלכות וכמה יסודות של תורה יש על הנקודה הזאת, הכבוד ההדדי, לכבד את הזולת. עכשיו יצאנו מספירת העומר, חז"ל אומרים, 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, זה דור של תנאים, ורבי עקיבא היה, כתוב בספרים הקדושים, שהיה שורש כל התנאים. התלמידים שלו לא היו אנשים פשוטים, לא כיבדו אחד את השני. מספיק, הייתה מגיפה וכולם מתו, כל 24 אלף, חוץ מהחמישה תלמידים שנשארו. 24, מה זה לא כיבדו אחד את השני? הגמרא במסכת יבמות אומרת שלא כיבדו. מה הכוונה לא כיבדו אחד את השני? מה, לא דיברו יפה? קיללו? מה זאת אומרת לא כיבדו אחד את השני? הכוונה, זה כתוב הרבה, בעלי המושג עוד זה הרבה, לא מספיק היה להם חשוב במסירות נפש המצב הרוחני של השני. זה לא כיבדו אחד את השני, שיותר הסתכלו על העלייה הרוחנית שלהם מאשר על העלייה הרוחנית של החבר שלהם. על זה הייתה הקפדה על תלמידי רבי עקיבא. כמעט כל בעלי המוסר כותבים את הדבר הזה. למה? כי הכבוד ההדדי הוא עמוק בשורש הנשמה שלנו, להרגיש שאנחנו חשובים. זה עוד בחינה שיש באדם. אמרנו אהבה, חשיבות. הדבר השלישי זה כמה פרטים שכולל בתוכו את המושג שנקרא עונג. הנשמה היהודית משתוקקת מאוד לתענוג ולעונג. באמת לא רק הנשמה היהודית, גם הגויים, אבל יש הבדל גדול מאוד בעוצמה של החיפוש של עונג בין יהודי לגוי. זה גוי, אני הייתי לפני 42 שנה, הייתי חודשיים באנגליה, עכשיו אני כזה אוהב לחקור, זה הייתי של משפחה, אז הסתכלתי בסביבה, גרו באיזה רובע מאוד מכובד שם בלונדון, הייתי מטייל, אני שמתי לב דבר פלאי, איך בנוי סדר יום של אנשים בשכונה הזאת. דרך אגב, שם לא צריך את המהדורת חדשות לכוון את השעון. 8 בבוקר אתה עומד ברחוב, אתה רואה את כל הדלתות נפתחות, הם יוצאים לעבודה. אתה יכול לכוון את השעון, ברגע שאתה רואה את הדלתות נפתחות, אתה יכול לכוון את השעון 8. האנגלים הם מאוד מדויקים. 4:30 הם בבית. 5:30 הגברים יוצאים לפאב. בין 10 ל-10:30, פה יש קצת תנודות, ונסביר גם למה, זה בדקנו למה, זה בין 10 ל-10:30, חוזרים הביתה. הולכים לישון, קמים ב-7:30, יוצאים מהבית ב-8, חוזרים ב-4:30, ב-5:30 יוצאים לפאב. מה עושים בפאב? יש שני נושאים עיקריים. דבר ראשון, זה בין 2 בקבוקים ל-4-5 בקבוקים. אני מדבר אדם הממוצע של בירה. קודם כל זה הדבר הקבוע, העניין של הבירה. הדבר השני זה כבר קצת יותר רוחני. זה מה אם הקבוצת כדורגל שלהם ניצחה או לא ניצחה. כל הגדלות מוחיל שמה, זה הכל הולך לפי התוצאות של יום ראשון. יום ראשון זה המשחקי כדורגל, הם מאמינים שזה היום הקדוש. למה? כי למה משחק הכדורגל ביום ראשון? על היסוד שאנחנו אומרים, כי היא מקור הברכה. שבת זה מקור הברכה. המקור הברכה לכל השבוע זה המשחק כדורגל. איך זה הולך? אם הקבוצה ניצחה, אתה יכול לטייל בשכונה, הכל רגוע, הכל שמחה. אם הקבוצה הפסידה, לא מומלץ באותו שבוע לעבור באותה שכונה. אלא אם כן אתה מכיר שם אנשים שיעזרו לך ויגנו עליך. במיוחד עם הקבוצה של הקבוצה שניצחה.
זה על כזה דבר, על כזה דבר יתבעו את האדם אחרי 120 שנה שאיבד נפשו לדעת. זה אבל זה לא יעלה על הדעת, זה התאבדות. תיקו זה הכל רגוע. עכשיו אני הייתי שם, דיברתי שם עם מישהו, הם לא יודעים כלום. היה שם יהודי, הוא היה מבוגר למעלה מגיל, לא יהודי, אני בלבלתי, גוי, בין למעלה מ-70. הוא אמר לי ש-50 שנה הוא לא יצא מהאזור שם. את העיר שלו הוא בכלל לא מכיר. זה כאן, עשיתי, היה חביב כזה, אז אמרתי, משהו חסר, לא חסר לו קצת איזו תנועה, איזה משהו חדש? הוא בכלל אפילו לא הבין על את המושגים שדיברתי. יש 4 קירות, יש אוכל, יש 2-4 בירות בערב, מה האדם צריך יותר? מה צריך יותר בחיים? לא צריך שום דבר בכלל. אני שמה, ניסיתי לדמיין, אני כזה אוהב דמיונות קצת, ניסיתי לדמיין, מכניסים לשכונה הזאת 4 ישראלים לשבוע. אחרי 4-5 ימים, אתה שומע מטעני חבלה שם הם מתפוצצים. יהודי, הם פוצץ את כל הזה. מה הסיבה באמת? מה הסיבה? כי החיפוש של החיות שלנו זה עניין אחר לגמרי מגוי. זה רבנו אומר את זה בתורה ממתת וליקוטי מוהר"ן. כי אור שלב את האדם היהודי בוער עד אין סוף. הבערה שלנו זה, היא כל כך עוצמתית, היא כל כך גדולה, שבן אדם באמת להכניס יהודי לתוך מסגרות, כלים, מסלולים, זה הדבר הכי קשה בבריאה. אנחנו רואים איך שיהודי רק יוצא מעולם התורה הוא מקיים את הייעוד שלו. מה הייעוד? הגמרא אומרת, ישראל עזים שבאומות, ולולא הייתה ניתנת לנו תורה, מה היינו עושים? מה? מחריבים את העולם, ועל היסוד שבורא עולמות הוא מחריבם, היינו מקימים אותו מחדש, דואגים שיהיה כבר עולם יציב, עוד פעם מחריבים ועוד פעם בונים, וזה מה אנחנו מחריבי עולם. יהודים, העוצמות, הפנימיות שיש בו, אם זה לא נכנס לכלים של תורה ושל מצוות ושל קדושה, יהודים מחריב את העולם. סלם, מי שמכיר קצת את ההיסטוריה של 150 שנה, 200 שנה האחרונות, כל המהפכות בעולם, זה התחילו מיהודים. יהודים זה השורש של כל התהפוכות, כי אנחנו ישר מחריבים את העולם. מה שיש, מתחילים להחריב אותו. ובאמת, הפנימיות של הדבר, זה החיפוש של העונג, זה החיפוש של העונג, של התענוג. וזה אחד הכוחות הכי חזקים שיש, הדבר הזה, מבחינת התענוג. לכן הרמח"ל כותב, בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. זה שורש הבריאה. בספר היצירה כתוב דבר נפלא מאוד. בספר היצירה מיוחס לאברהם אבינו, כל סודות הבריאה אומר, אין גבוה למעלה מהעונג. ככה לשון שמה. ואין נמוך למטה מהנגע. זה הלשון של ספר היצירה. בפשט הכוונה של ספר היצירה זה, האדם מחפש עונג, רק איפה הכיוון הנכון לחפש את העונג? אם הוא מחפש את זה בדרכי התורה והקדושה, אין למעלה מזה. אבל אם הוא מחפש את זה שלא בדרכי הקדושה, האותיות עצמם של העונג מתהפכות להיות נגע. זה פשטות עומק דברי הספר היצירה. עכשיו, אם נתבונן, למה באמת הדברים, אמרנו שלושה דברים, נכון? אהבה, להרגיש שמכבדים אותנו, שאנחנו חשובים, והעונג, הדברים האלה, למה הם כל כך עוצמתיים בתוכנו? עד שאנחנו בשום פנים, יהודי בשום פנים ואופן לא מוכן לוותר על הדברים האלה. אולי זמנית, אבל לא זה. גם אם רבנו אמר, אבל עיקר התשובה יש מה בזיונו ידום וישתוק, למה אדם יכול לסבול את הביזיון? זה נגד הכבוד. כי הוא יודע שהוא יזכה, כמו שרבן אומר, שעל ידי זה הוא יזכה לכבוד הרבה יותר גדול, לכבוד אלוקי. אז רק כשאדם יודע שהוא יזכה לכבוד אלוקי, אז הוא מוכן בינתיים לשתוק מהביזיונות. אבל אם אדם לא יודע שהוא יזכה לכבוד אלוקי, מי שיבזה אותו, הוא יירה בו. זה פתרון. יש עוד כמה שיטות, אבל זה אותו כיוון בדבר הזה. עכשיו, למה באמת זה כל כך בוער בתוכנו?
אז בפשטות אפשר להגיד כי זה שורש הנשמה שלנו. אבל למעשה, זה כל מה שדיברנו קודם. אור אינסוף ממלא את כל המציאות, היה לנו שלמות של הדברים, של החוויה של המציאות של הדברים האלה. היו בתוכנו בשלמות המציאות הזאת, וכל בריאת העולם בעצם זה הכסירה מאיתנו את החשיבות, את הכבוד, את התענוג, את השמחה, את האושר ואת האהבה, זה הכסיר מאיתנו. לכן אנחנו כל כך מתגעגעים לזה, לכן אנחנו כל כך כוספים, כי היינו במקום הזה, ואנחנו מאוד מתגעגעים לחזור למקום הזה. ולמעשה, עכשיו אנחנו מתחת למסך, אנחנו בהסתרה עצומה. איך עוזרים, איך באמת אפשר להגיע למקום הזה? אז זה לדעת רק על ידי התורה והצדיקים. זה יסוד מאוד גדול הדבר הזה, כי היצרה פה מבלבל את האדם מאוד, מאוד מאוד. יש לו פה, הוא יודע שזה נקודת החולשה שלנו. באמת זה גם הנקודה העוצמתית שלנו, השורש הזה, אבל הוא יודע גם שזה נקודת החולשה, ולכן הוא מבלבל אותנו ואומר, בואו אליי, תקבלו כבוד. בואו אליי, תקבלו תענוגים. בואו אליי, תקבלו אהבה. כן? ברור שאנחנו קצת עברנו, אז אנחנו יודעים שכל הצעה שלו זה סוכריה של דבש וכולה רעל בתוכו, מה שיש בתוכו. אבל השור הזה בעצם הגעגועים שלנו למציאות שהיינו. עכשיו הנה שים לב, שרבנו מספר את הסיפור, ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד. מה זה העניין של חשובה? החשיבות של נשמות ישראל אצל הקדוש ברוך הוא, שחווינו את החשיבות שלנו בשלמות שהיום אנחנו לא יכולים להבין אותה, אבל לשם אנחנו מתגעגעים. והיה מחבבה ביותר, מה זה הלשון של חיבה? זה האהבה השלמה ביותר שהייתה במציאות הזאת. והיה משעשע עמה מאוד. מה זה המשעשע הייתה? מה? זה סוד השעשועים, שזה העונג השלם ביותר. רבנו ארי כותב בעץ חיים ששורש נשמות ישראל במקום מאוד פנימי ומאוד גבוה נקרא משין עין נאורין אילאין. זה הרבה רואים את המושג הזה, שין עין נאורין, או שין עין ריבון נאורין, שמופיע. אז רבנו ארי אומר, ויש שין עין נאורין עליונים ויש שין עין נאורין תתאים. זה שתי מדרגות. עכשיו, על פי תורת הסוד חילקו את זה לשתי מדרגות. באמת זה אומר הרבה, שתי המדרגות האלה. זה גן עדן תחתון, גן עדן עליון, מטיף תדירקי העילה, תתא. יש בזה הרבה בחינות שהכל מחולק בעצם לשתי מדרגות כלליות. מנפשנו נחזה אלוקה, זה מוח ולב. יש מדרגה של גן עדן שזה מאיר בלב, ויש מדרגה יותר גבוהה שזה מאיר גם במוח. אז על כל פנים, ההערה של השין עין נאורין זה נקרא סוד השעשועים. רבנו ארי אומר, וזה שורש המילה שעשוע. לכן במילה שעשוע יש שין עין, שין עין, שזה משם נמשכים כל התענוגים לנשמות. אז זה מה שכתוב פה בעצם, והיה משעשע עמה מאוד. אז זה שלוש נקודות, שזה מה שרבנו אומר, החשיבות, החיבה והאהבה והשעשועים, וזה כל ההשתוקקות שלנו בעצם, לחזור למקום העליון הזה. באמת, בעזרת השם, כולנו נזכה לחזור לזה, והרבה ספרים קדושים קודמים, ולא ידח ממנו נידח. אז רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, אז אם כך, מה לי לדאוג? נגיע לשם. בסדר, מסלול כזה, מסלול כזה, אני אהיה יותר צדיק, פחות צדיק. רבי נתן אומר לו, תהיה חכם. זה הדרך הכי קלה, הכי נעימה, זה להיות צדיק, זה משתלם להיות צדיק. אפילו אם אדם זה, יש לו איזה התנגדויות, תעשה פה סוחר. יש דרך יותר קלה, יש דרך הרבה יותר קשה. עכשיו, אמרנו קודם שאחד הניסיונות הכי גדולים זה העניין של הסבלנות. העניין של הסבלנות. אחד הסיבות שמתעורר ניסיון מאוד מאוד גדול של סבלנות זה כי הנשמות מתחילות להרגיש כבר את הבחינות הרוחניות העליונות מאוד מתחילות להתנוצץ בעולם. זה התחיל מתף שינון, בתהליכים, כן, אבל היה איזו בחינה שנפתח
משהו בתף שינון לפני 33 שנה, זה התחיל להיפתח, אז גם התחילה גל גדול מאוד של התשובה, התחיל גם בשנים האלה. ומצד שני, המציאות של העולם הזה, רק מתגבר הצמצום והקושי בכל מיני תחומים מהחיים, ואז זה יוצר אצלנו סתירה. זה יוצר אצלנו איזושהי סתירה. מצד אחד, אדם פה מרגיש שמשהו מאוד גבוה מתחיל להגיע. ואיך הוא מרגיש את הצמחה מזה? מישהו בא ונתן לו מכות. אז איזושהי מציאות כמעט פרדוקסלית שאנחנו חיים בתוכה. אז פה, היסוד הראשון, זה מה שבעצם לנושא התחלנו בהתחלה, שלא לכעוס על הקדוש ברוך הוא, ללמד עליו זכות. לקיים, הווה דן כל אדם לכף זכות, חז"ל אומרים שהמילה כל זה לרבות. מה הכוונה? אם רק לידון את האדם לכף זכות, אז מה היה אפשר להיות כתוב? הווה דן את האדם לכף זכות. לא צריך את המילה כל. הווה דן את האדם לכף זכות. אין, אמרנו את הכל. אז למה כתוב כל? לרבות גם את הקדוש ברוך הוא. כי הוא הכל. כי הוא הכל. שההנהגה שלו, מה זאת אומרת? מה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנדון אותו לכף זכות? התשובה היא שכן. מה הכוונה? כל כעס, כל התמרמרות, כל עצבות, הפנימיות שלה, בורא עולם, אני... משהו פה לא מסתדר. בסך הכל אני מבין שאתה באמת, אני מסתכל על כל מיני תופעות, אתה כזה גדול, כזה חכם. אבל לפעמים יש איזה וירוס במערכת, בזה. נכנס משהו לתוכנה, איזה פגם. העבודה, הנה, אתם מכירים איזה אתר, אפליקציה, דרך במחשבים שהיא שלמה, בלי שום טעות? יש כזה דבר? אין כזה דבר. מה? כל היום מתעסקים בכל. כן. חייבים לתקן את זה, כל המצב חייבים לתקן. אז זה טבעי שיהיה. אז כנראה שיכול להיות שגם באיזשהו מקום בתוכנה למעלה, גם יש איזה... לא לגמרי, אני לא אומר, זה באמת, אני רואים הרבה דברים נפלאים ומופלאים שקורים, אבל אתה יודע, לפעמים יש איזה... כמה עבודה יש להגיד כל מן דוד רחמנא לטב עביד. לקבל את הכל, אין וירוס. שם אין שום חסרון, אין שום פגם, הכל מדויק כאלפית מיליונית, אחת חלקי מיליארד של חוט השערה. הכל מדויק בצורה מאוד מדויקת. לא יודע, סיפרנו, לא היינו את זה לפני כמה זמן. הייתי, יש איזה יהודי, ברוך השם, הוא מדען גדול מאוד, הוא זכה לחזור בתשובה. הוא כתב סדרת ספרים של מדע ותורה. אז באחד הספרים הוא כותב שם שעכשיו מצאו, בפיזיקה הגרעינית, מצאו שעון שהפעימה שלו, כל שעון רגיל, כמה זמן הפעימה שלו? שנייה. השעון קופץ שניות. יש שעונים על העשירית השנייה, אבל בדרך כלל. המצוי זה כל שנייה. מצאו במדע שעון שהפעימה שלו, זאת אומרת, הקפיצה שלו, זה אחד חלקי מיליארד השנייה. עכשיו, אני הסתכלתי, אמרתי, בורא עולם, בשמה תגיד לי את זה? בשמה לגלות כזה שעון? מי צריך כזה שעון? מי צריך שעון של אחד חלקי מיליארד השנייה? היום אומרים לנו להיות בשמונה באיזשהו מקום חשוב, רבע שעה לפה זה אין בזה שום בעיה, זה יקרה לדייק. מי צריך דיוק של אחד חלקי מיליארד השנייה? בסדר, באמת במדע נדמה להם שזה חשוב, אבל אני לא שאלתי את המדע, אני שאלתי את הוראה אצלי שאלה, בורא עולם, בשמה תגיד איתה? אז יש לי שתי תשובות, אפשר להוסיף, זה סברות. אחד זה לדעת לקרב לנו קצת את המושג כמה הקדוש ברוך הוא מדויק איתנו. שעל כל אחד חלקי מיליארד השנייה זה בדיוק מה שהיה צריך להיות. בלי שום פספוס. אמרתי עוד איזה, זה הכל סברות, אפשר להתווכח, לחלוק. אמרתי עוד איזה סברה, שאחרי שיבוא משיח, בפשטות, אחד הדברים הראשונים שאנחנו נעשה זה להתבודד. כי פעם אמר לי אדמור מפוריסוב. אמר, הגעתי אליו הביתה, אז הוא שאל אותי מאיפה באת, אז אמרתי לו מהתבודדות. אז הוא אמר לי, הוא אומר, אם יש לך איזה מקום קבוע שאתה מתבודד, תראה אם אתה יכול לעשות קניין בטאבו, על המטר על מטר, דלת דמות על דלת דמות של המקום הזה. אז טוב, אז הבנתי שהוא רוצה להגיד לי משהו. אז הקשבתי, אז הוא אמר לי,
שיבוא משיח, דבר ראשון שכולם יעשו זה לרוץ להתבודד. זה הדבר הראשון. אז אוסיף ככה, בבדיחות, אבל אומר, מעל הדלת של המשיח, כולם ירצו לקבל, להגיד, ברוך הבא, מלך המשיח. כל יהודי ירצה. ויש זכות לכל יהודי שיהיה בדור הזה, כולם יגידו לו ברוך הבא. חיכינו לך, כל כך הרבה דורות. אבל מעל הדלת שלו יהיה כתוב, מי שלא עשה היום שעה התבודדות שלא ייכנס. אתה יודע איזה לחץ יהיה ביערות? כולם יתחילו לרוץ ליערות. לכן אמר לי, תעשה קניין על איזשהו... על איזשהו מקום. אז יהיה התבודדות, לדעת השם, אז יתחילה התבודדות. אז כשנבוא להתבודדות, אחרי שהוא יבוא, נתחיל לעשות חשבון נפש, מה היה פה כל ה-6,000 שנה, עכשיו כל אחד יזכור את כל הגלגולים שלו. אז מה אחד הדברים שיהיו? נזכור כל מיליארדית של שנייה. כל מיליארדית של שנייה אנחנו נזכור, ונזכור כל מיליארדית של שנייה שלא היינו מרוצים מהמציאות, מההנהגה, מהמצב. אנחנו נעשה תשובה על מיליארדית השנייה שלא היינו שמחים בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא תשובה דילילה. זה התשובה השלמה ביותר. על זה חז"ל אמרו, עתידים כל הקורבנות להתבטל חוץ מקורבן תודה. למה? קורבן תודה, מה זה קורבן תודה? לתקן שלא אמרנו תודה. את הנקודה הזאת. אז זה מה שהיה, קצת להריב, ש... לדון את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לכף זכות, להגיד לו אבא תודה על כל מה, על כל, על כל מה שעובר עלינו, עד שנזכה בעזרת השם לחשיבות, לחיבה ולשעשועים העליונים. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.